אני בקול כמו בבית הכנסת, איזה רב בבית הכנסת, הוא צריך את שתי ידיים. אם תצטרכו, אז תגידו לי, אני, איך אומרים, פעם שילמו לי בשביל לדבר, עכשיו אני צריכה לדחוף את עצמי. ובכן, קודם כל, ההתרגשות והנחת. מה עם נחת? קדוש ברוך הוא, לשבת כאן ולראות ארבע דורות והשיתוף הפעולה ביניהם ואנחנו בצד נדמה לי שלא יכול להיות תודה יותר גדולה לאלוהים והשיתוף ביניהם עכשיו מילים על אבא של בינון. אני, כשאני בתיכון, עדיין לימדו בתשלום. אפילו בית הספר יודעים רק לבנות, מזרח וכתומה. מי שהגיע לתעודת בגרות זה כבר היה. בכיתה י' א', מה י' א', הבכל אותו. אני צריך לעשות את זה. בכיתה י' א', הבנות לא היו, אמרו לנו, מי שיודעת להדפיס בתכונה כתיבה כזאת, יכולה להיות מסגירה של עורך דין. זה, מה עושה בנות? בנות אחרי יוד א', ושיודעות קצת לשיר שירי ילדים, על גל של העלייה ובמעברות היה עצום והיה חסר. הוא פתח מה שקראנו פעם סמינר. בזכותו, החינוך הדתי בחיפה. והבנות האלה נשארו לגור בחיפה, וכאן יש כמה שיושבות בחיפה. זאת אומרת, לא רק ההוראה ומתי אומרים שבר ומתי נע ומשל זה, אלא עצם המסגרת בנוכחות, ושלא הסתדבו, אין מה לומר כי זה לגורות. עכשיו מילה קטנה, עד שאני אביע למות. אני, דווקא בגלל היותי מורה לספרות, הסתכלתי בגיבורים, בדמויות של המקרא, ולפני ראש השנה ביום כיפור. אין דמות אחת, תפתחו אותי, בכל המקרא שהיא שלמה. אין דמות אחת הכי גדולה שיש לנו לא קראה לה איזה נקודה של טעות. אני לא אומרת לחטא לפעמים צריך להיות יצרה. בחטאים לפעמים, איזה רפש שמרגיש, איזה פספוס או חוסר הבנה. אין לנו ביהדות דמות אחת. תקנו גם לא משה רבנו, גם לא אברהם, שבשבילנו רבנו ורבנו ואליהו יבוא ולהציל אותנו. אין דמות אחת. אצלנו הדמות היחידה השלמה לקדוש ברוך הוא. ועצם ההיכרות האישית שלנו כשיושבים בבית הכנסת, בראש השנה, ביום כיפור, זה בעצם מה שעומד. אחרת, אם אדם לא מובן, מבין, למה שהוא יגיד על חטא שהיה לו ועל אחרי ואחרי? זה רק מודעות עצמית והבנה. והמקרא מלמד אותנו שנשאר עם, גם כשמפספסים, גם כשעושים הפגנות. עכשיו, בלי הומור אי אפשר, והומור לא משקר. הומור זה ריאלי, ההומור הוא תמיד קשור באנשים שמכירים את הסיטואציה בעולם. סתם יהיה לי הומור של קופים,
זה לא הקופים בינם לבין עצמם, אלא בנקודה שאנו נזדהה איתם או נכיר אותם. ובכן, משהו קטן, צד יומור שיקים לנו, לסודה. ובכן, זקן או קשיש או ישיש, קיימת דילמה, אותה לא נכחיש. מה נאה לומר, זקן או קשיש? איך לפנות לאדם שלא יעלב, שלא ירגיש אין צמין צמיתה בלב, אצל הרופא מבטו לא ישפיל, ישלם אומר, מה, זה בוודאי הגיל. כואב לי כאן, כואב לי, זה הגיל. נתרגל לגילה, אז זה תגיד לדחוף כמסע. ובכן, הגעתי למסקנה, שאיך שלא אקרא לילד בשמו, צעירים רבותיי, אנחנו כבר לא. תגיד, טוב. הנילים שלי שהסתובבו כאן. אז מה זה חשוב מה יאמרו הפריאות? חשוב זה לפקוח עיניים ולראות. לחשוב בתבונה, להפעיל את המוח, להראות שיש במותנינו עוד כוח. להיות מחושב, להיות מאוזן, ולומר לעולם, אנחנו עוד כאן, ואז תבחנו אותנו, אנחנו יחד כאן. אני לא תכה מתווכים, שנראה שאנחנו יחד. יש לי את זה בועד מתרגשות, ולשאת בגאווה את התואר אדם. כן זה כן, גם קשיש, אבל חכם. אז מאיזו גיל אני נקרא זקן? אולי, הזקן טיפש. מה הוא מבין? הוא לא מכיר. הוא לא יודע להסתדר באינטרנט, ודראה הוא זקן, הוא לא יודע את הקידומה. אומרים, תלכי לנכדים שלך, הם ילמדו אותך, אבל תודה לאל שהם עובדים. אז מה אני ומי אני? אני רק קשיש. וממתי אני ישיש? ומה אחר כך? מה פיש? תודה רבה לכולם שבאו עד הלום. תודה רבה לאברמש על הצילום. ושלמה קרב החיה אומר שזה חוכמה גדולה לעלות על הבמה, אבל זה חוכמה גדולה יותר לרדת מהבמה, אז אנחנו נעמוד גם בזמנים שנסיים. תודה רבה לכולם, נתפלל פה עכשיו ערבית. תודה רבה.